עבודת השם נעשינו בליבסיון לסבר ככל לסיר מקום פתוח. נתאז מקום פתוח, אי רשות היחיד. זה המזורי עשה בכל. אי רשות ערבים. אין רשות ערבים, לסקל רשות תחת רשות ערבים, את אקואל כמו קופסינה במשבת. יש מלאכה דאורייתא. איתו זה אורייתא, רשות ערבים, זה היקוס הזה סן, מה זה סרס לפחים? סרס לפחים זה בין תקוואטו סנטימטר. מה, אלטורה, מה זה סרס לפחים? אי, תהנה מנוס, זה טרנטה דוס פור טרנטה דוס. תגיד לי שיש, יש דוס מטרו, ותהנה טרנטה אונו, ומה זה סרס לפחים? יש מקום פצור. דיאס מטרו, אי טרנטה אונו, אנצ'ו את טרנטה אונו, כאס, מקום פצור. הוריתה ועשת אלטורה עשתה ריבה. ניפורת הקוונטו לאלטורה. מה זה טרנט ספחים? מנוס טרנט הדוס פור טרנט הדוס אס קונסידה מקום פטור. וכס מה זה פורטנטי לסבר זה אס מקום פטור. בוא נעבור את קונדו של סטווין ירושלים. יוקירה מסר אונו דלו סיכו סמונה ישיבה. ישיבה זה בריסק. ישיבה זה בריסק אס קוסה פוארטס אלוס. לא זה ישיבה זיכו עמים, אל סטודיה סואמנטה גמרה קון רשבה עוד על כל הזאת שכי סילוטיבו זה האחרונים ציטה, זה לא מפוקדת ציטה ואני חושב פרגונטה על הפרגונטה זה סתם סבין ג'ון על הסטודיה האחרונים איך הפרגונטה? פרגונטה מי אוהר ציונה פרסונה ולבידו יסקו ונקוסה הרשות הרבים כן ציטה, סר זיגה ביל, הליסה זה אי אונו, דו, טרס, קלטרו, סינקו זה לה, כמו הסר לו איבת הקונסוריסה. הפרימרו קייס, מקום פטור. כי איזה מקום פטור? וסטי צביו הוריסה הקי. ואי יקימו לקונסה, זה סטל פטורה, מה זה סטי צביו? כי אין למנו, זה טרנט הזאת, פורטנט הזאת. יש מקום פטור, פונר האי. האי יסטר פטור. סקד לרשות היחיד, פונר מקום פטור, את פטור. סקד לרשות הרבים, כי פונר מקום פטור, קייס, דמיין פטור. יש לנו גר, זה סבר נוסטוס. פורסת מוטיבו כד אונס הסבר, כס מקום פטור. זה הורי פטיר. כס מקום פטור, אס אלטורה מה זה סטרס לפחים, זה מה זה 24 סנטימטרו, זה לא ציינה טרנטה דוס פור טרנטה דוס. זה אנלוסיו זה להתקאי זה פיקה. מובן, אס כסר כזה, אסה מקום פטור. אס אנלוסיו זה מקום פטור, פודה פונה ראי, סקון פפל, הוא כבר יעשר, איי, איי, פונר לו, איי, נו איסו לגול פקדו. פונר מקום פטור, נו איפה קדו. זה לא מיין? איזה תמוי פורטנטי פרס סבר? הפרימי סבר אין הלכות זה הוצאה, אין מקום פטור.